יום הולדת שמח. כתבה ריקי זקן. מאחל לך ליום הולדתך שתהיה מאושר. שצחוקך יתפזר בחדר, שתקבל אהבה מכל עבר. ובריאות המון, שתהיה חזק כמו שמשון. רוץ מהר, תגיע ראשון. תהיה נבון, השתמש בדמיון. יום הולדת שמח, מזל טוב, ברכות ואיחולים לרוב. שיתמלאו משאלות לבך וסוכריות בביתך. שיהיה כיף לך ביום הולדת שלך עם כתר לראשך. רוץ בשדות רחבים וישמרו עליך ממרומים.